אין צורך איפה בשום חקירה נוספת, זה מוכרח היה להיות ככה. זה תמיד קורה ככה. כמעט כל מבצע לאומי רב מעוף בארצנו המדיטרנית עולה על הסרטון בגלל זה שהמפתח נמצא אצל הג'ינג'י. כל אימת שאנחנו מזדמנים בקרבת איזה מפעל אדיר, בית חרושת ותיק, מרכז מסחרי חדש, משרד החוץ, אולפני הסרטה, תחנת אוטובוסים, והכל עומדים על הראש והפרסונל מתרוצץ עמוק ומבקש קו מזיבה ומדבקים בדלת המחסן הנעולה בכל הזדמנות סוענת כזאת, צף בסוף הפרוסדור, גבר אחד שמן מאוד וצורח בפנים אדומים כסלק, איפה המפתח? אצל הג'ינג'י, עונה אביגדור צמוד אל הקיר, איפה הג'ינג'י? שומעים גם ברמקולים מהדהד בכל המפעל, ג'ינג'י, קוטי מחפש אותך, גש עליו מיד עם המפתחות, ג'ינג'י, אתה שומע? הג'ינג'י איננו, זאת בעצם אחת הסכולות המופלאות של הג'ינג'י, שהוא איננו, הוא הלך עם המפתחות. לפני רבע שעה עוד ראו אותו על יד השירותים, אבל כנראה יצא או משהו, הוא גר בנס ציונה ואין לו טלפון בבית. צימרמן יודע את הכתובת החדשה שלו, אבל צימרמן מחוץ לבניין. זה המצב במרבית המפעלים הגדולים במדינה, שיש בהם מפתחות וצימרמן. אם זיווה במקרה לא בחיפה ולא אוספת תרומות בשביל הבן של עמר, אז אפשר לשאול אותה במרכזייה איפה הג'ינג'י. לא יודעת, תשיב זיווה, הוא לא אמר לי. מתי הוא ישוב? לא יודעת. בכל זאת, מי מדבר שמה? מתי הוא יבוא מחר בבוקר הג'ינג'י? לא יודעת, אומרת זיווה, זה תמיד משתנה. אז איך אפשר למצוא אותו, המפתח את זה? לא יודעת, תשאל את צימרמן. צימרמן לא בא היום למשרד, זאת אומרת, הוא בא ב-11:15 וחיפש את קוטי באקספדיציה, אבל אחר כך לא ראו אותו, והמפתחות אצל ג'ינג'י. למען הקל על החקירה השוטפת, אנחנו מתכבדים לתת את תיאורו המדויק של הג'ינג'י. ובכן, הוא קודם כל ג'ינג'י. נמוך קומה, לובש חולצה פתוחה ומכנסיים גליים, אך מעוך מבטן, חזה סעיר, עיני תחלת בריא, אב לשני ילדים ובת, חסרה לו שן אחת במקומות שונים לסירוגין. לעתים רחוקות, אולי פעם בשנה, על פי רוב בספטמבר, אפשר לתפוס את הג'ינג'י אישית, שהוא עולה במדרגות עם המפתח. אז קוטי כמעט מתפוצץ בחימתו השפוחה. שמע ג'ינג'י, שואג השמן והוא אדום. איפה היית? במחסן, אומר הג'ינג'י. איפה אני אהיה? אמרו שהלכת. מה מבלבלים את המוח? הג'ינג'י מקבל פקודה במקום להזמין ללא הפסד של זמן עותקים של המפתחות שלו ולמסור אותם לשלומו, אבל הוא לא מזמין. ושלומו עצמו מסוכסך עם קוטי בגלל ניקויים מן המענק לבית ההבראה שהוועד לא יישאר לפני החגים. יש תיאוריות שקיים רק ג'ינג'י אחד ויחיד בכל המדינה. ג'ינג'י שמסתובב בין המפעלים היצרניים הגדולים עם המפתח, ולכן אין למצוא אותו בשום מקום. בכל אופן הוא שייך לנוף האוריינטלי המרתק שלנו כמו השרב והשרברב. קשה לתאר את חיינו הסדירים בלעדיו. מספרים שבמפעל גדול של התעשייה הצבאית קשרו אותו באזיקים למעקה של הרוטציה, ובמשך שעתיים הוא היה בנמצא, אבל אחר כך הוציא את היד והלך, ומאז נפסק ייצור הנשק והארץ הייתה תוהו ובוהו, והג'ינג'י מרחף על פני התהום, ורק צימרמן יודע את כתובתו החדשה והוא מחוץ לבניין. שיר מזמור לג'ינג'י אשר אצלו המפתח.